אני יודע לגלגל. אהלן חברים, ניצן, טעמים של טיול, והיום נלמד איך לגלגל. בוחר לי פה עלי גפן צעירים ורקים. מרפדת תחתית הסיר בפרוסות בצל ולימון. הכנתי מלית של אורז, לא היה לי בשר קצוץ, אז השתמשתי בשומן של כבש. מי שטבעוני או צמחוני יחליף את זה בשומן אחר, שמן זית או חמאה או מה שהוא אוהב. אפשר כמובן להוסיף אגוזים, צנוברים וכדומה. אני מסדר קצת מהמלית, מגלגל גלגול ראשון, מקפל מהצדדים ומגלגל. ואני מניח אותם בסיר בצורה שכזו. הגיע הזמן לעלות על האש. אני מניח צלחת כדי שתדחוף את הממולאים שלא יצופו. אוסיף נוזלים. וכשזה מוכן, יאמי!